אותי, זה מה אתם עושות. תגיד לי. במקום להגיד תנשמו ותנשפו, הוא אומר תעברו ריאות. Look, now the bridge coming now. עכשיו תעברו. הנה, הוא עולה, וואלה. You see? Yeah. In the water. Yes. And It's very nice. אתם רואים שזה עולה? כן, זה באמת עולה. הנה, עולה. you want to make it some photo? הרי הוא שואל אותך. רוצה שהוא יסריט לך? It's a Video. movie, yeah. Okay. יש מספיק חלולה שם בשביל מדינה משלמה. איך הכל חלול? טוב, ברזל בתוך המים. Fish. תראו את השכפים. אין להם. במיוחד עכשיו. This is the old road. National Old Road. This is the bridge Poseidon. Poseidon. רותי, כן? אולי תתני את הכדור לנהג. להביא לך? כן, כי עד שהגשר הזה יעלה. Can you pass it to her, please? שלא... Give me the... Thank you. Can you need water? No, I have. You have. Yeah, Okay. thank you. תודה רותי. בבקשה, לבריאות. בדקת את התפוגה? כן, אני רק חתכתי בבוקר. שיהיה בתיק. תודה. למרות שאת מבינה שאין לזה הרבה משמעות. נכון. כן. You need help? אבל זה טרי. המאפיה. Stop. Give me the... זהו, הנה המכוניות עוברות. איזה יופי.